כן. עכשיו, אני רואה פה, אני מקווה, הנה נכנס אלינו ידידנו הוותיק, ערן שחר, אתה רואה אותו? כן. מה נשמע, טוב. תרשה לי, כולם מכירים אותך טוב, אבל אני בכל זאת, אני ארשה לעצמי להציג אותך. עכשיו, רבו ששאל אותי אם אתה כתבת סיפור לאור חדש, אז אמרתי, זה עוד לא זכיתי. אבל יש לי כמה סיפורונים, הרבה סיפורים קטנים מאיראן, ואני אספר אחד מהם אחר כך. אבל הייתי רוצה דווקא להתחיל מסיפור אחר שמישהו שלח לי, של מישהו אחר שלח לי, איך למי שלחתי אותו? שלחתי אותו לך. יוחנן. מי שלח לי לא פחות ולא יותר, הרב יוחנן בן זכאי. כולנו מכירים אותו. רבי יוחנן בן זכאי. אנחנו לא מדברים על רבי יוחנן בן זכאי שחי 2000 שנה. כן, אבל הוא בהחלט נציג שלו מצידנו. עכשיו, הוא מספר איך הוא התקרב לרב. אז כמובן שהכל היה התחיל במניעות, ואני אקרא לכם קטע קצר מהסיפור שלו, ושם מופיע ידידנו ערן. הוא אומר ככה, טעיתי בדרך, זו פעם ראשונה שהוא ראה את הרב, ואמרו לו שיש איזה שיעור בבית של הרב, משהו, פעם ראשונה שהוא ראה אותו. אז הוא אומר, טעיתי בדרך, והלכתי ברגלי לכיוון בית רבקה המרוחק מהכפר. היה כמו עכשיו, בדיוק עכשיו, עד זה מזג אוויר גשום וסוער מאוד. היה אז חורף, הקרקע הייתה בוצית, הגעתי למקום מגודר, עדיין היה חשוך והסתבכתי לגמרי. בסוף מצאתי את הדרך למרכז הכפר, הגעתי לבית מנחם להכין את השיעור. הוא יודע שלא לא באים לרב ככה, צריך להכין שיעורי בית. והייתי שבור מכל הטלטולים והתפללתי. אז זה בכלל נוסחה, אחלה נוסחה. הייתי שבור והתפללתי, אז את ההמשך יכול להיות רק טוב. הוא מריבונו של עולם, זכה אותי למצוריו, שגם באמצע הדרך אפשר להרגיש אצלו את המתיקות של סוף הדרך, שגם הדרך בעצמה תהיה מתוקה. בדרך כלל הדרך היא קשה ומבנעת סכנות וכו', הוא התפלל שהדרך תהיה מתוקה. לקראת שעה 8, מועד התפילה, הגעתי לביתו של הרב. ראיתי בחצר עץ תפוזים, ולידו עמד איש גדול עם זקן אדמוני וחיוך שופע, שנראה חסיד ארץ ישראלי אמיתי. שכתב תפוז ואכל את הפרי עם קליפתו. התפלאתי. למה אתה אוכל את הפרי עם הקליפה? הוא הסביר לי בחיוך, בחצר של הרב יצחק, טעם העץ כטעם הפרי. וכולי וכולי, אז הוא מתחיל לגלגל את זה, ואחר כך הוא אומר, אחר כך התברר לי שקוראים לחסיד ערן שחר, והוא מתגורר בבת עין. עכשיו עוד איזה סייפה קטנה שככה תחתום את זה ועוד יותר מתיקות, להוסיף עוד כפית סוכר לסיפור. נכנסתי לשיעור, עמד שם מישהו שאמר בחיוך, יש ברכה של הרב, שמי שלא הכין את השיעור לא יזכה להבינו. שמחתי שהכנתי את השיעור, זה עתה, והתיישבתי מקום פנוי, לאחר אותו בירור שמצלתי את שאהב הנפשי. זה הסיפור של, של הרב יוחנן בן זכאי, ויש לנו פה את ערן. אז מה, איך נתחיל ערן, איך אנחנו, אנחנו יודעים שאתה איש של סיפורים, עם הרבה תורה בפנים והכל, אבל אתה איש של סיפורים, אולי תספר לנו, נתחיל, איך בכלל התקרבת לרב, הסיפור הפשוט, הבסיסי. תגיד, נראה לך שאני התקרבתי, אפשר לי להתקרב לרב, הלא יש אוכלו, יצחק, זה בחינה של אש, מלך תגיד אברהם אבינו, בחינה של מים. טוב, אבל נגיד שזה הכל בלשון בני אדם. בדרך אפשר ובאופן יחסי. אז לא התקלת אותי בשאלה הזאת. כי כבר אמרת לי כמה ימים מראש, ניסיתי לחשוב איך עונים לשאלה כזאת. תחילה. רק רגע. קודם כל, נדבר בשבח אכסניה. באופן לא כל כך נדיר, אבל יחסית יוצא דופן בדרך כלל הפרשה, שעומדת בשבת חנוכה,
זה בדרך כלל שבת מקץ. השנה באופן מיוחד, זה אולי מתאים לכותרת של החג שקדם לחנוכה, שזה י' את כיסלב, שהרב דיבר להביא לימות המשיח, אז דווקא השבת הייתה פרשת וישב שבת חנוכה, שבמרכז הפרשה, חוץ מהברוך של יוסף ואחיו, זה הולדת אבי אבות המלך המשיח, הסיפור המאוד לא דויסי ולא חרדי, של יהודה ותמר, כן? הסיפור הזה הוא מהווה, אפשר להגיד, השלמה, כי בשביל הוליד את המשיח צריך אבא וצריך אמא, צריך רבי וצריך חסיד, לא? הסיפור מפרשת וירא, לפני חמישה שבועות, כמעט שישה, של הולדת אמו של המלך המשיח, רות המואביה, שהיא צאצאית של מואב, ממעשה לא תובנותיו. והציור הזה שמופיע פה מאחוריי, לא בכוונה ישבתי כאן, אבל יש זה מקום שקט בבית של אבא שלי, שיחיה, אז היצירה הזאת של אמא שלי זה בהשראת מערות ים המלח. זה מבוסס על מראה שהיא ראתה מערות ים המלח, כאילו אהבה לטייל, ואז היא ביצעה את זה בכמה סגנונות, בין היתר בתמונה הזאת שמאחוריי. רואים את המערה שים המלח משתקף ממנה החוצה. ושם במערה, אתם רואים את הציור, כן? פה מאחוריי, רואים, כן? כן. רואים את זה? כן, כן. לא? רואים, כן. בסדר. אז שם לא תובנותיו מה שמסופר. והנה אנחנו מגיעים לחנוכה, בהכרזה של הרב מהשנה להביא לימות המשיח, ואנחנו נכנסים לשבת חנוכה, שהיא דווקא פרשת בישב, ששם נולד, שם עשה יהודה ותמר, ונולד פרץ, משיח בן פרצי, כידוע, כמו שאנחנו גם מזכירים בפיוט לך דודי, מחר בערב בעזרת השם. אז זה קצת מקרב אותנו לאיך התקרבתי פיזית לרב, כן? כי רוחנית זה אינסופי, וכל אחד מאיתנו יש לו את הסיפור האינסופי שלו, ובכל נקודה באינסוף, איך שלא נתאר אותה, זה הבעייתיות של מספר סיפורים. כשאתה מספר סיפור, אתה כביכול נועל, מחליט שאתה מוציא לאור, נכון עודד? יש לך 1,000 סיפורים, אתה צריך להכניס 20, לאור חוזר, אפילו שאתה יודע שזה כמה חלקים, אבל גם את זה צריך להגדיל. נכון? מעבר לשאלות תקציב, אתה לא יכול למכור לבן אדם פצצה כזאת, אתה חייב להביא לו את זה בכרחים, מקסימום 1,000 עמוד. גם שם זה מוגבל. אז בסיפור אתה נועל את הפרטים של מה שנעשה, ובדרך כלל בחבת מאוד נזהרו מזה, כי רוצים להתקשר למהות האינסופית, לשמר אותה, להחיות אותה, לפתח אותה. אבל איך אומרים, אנחנו נשמע בגוף, אז אנחנו גם במימד הזמן, ועוד מעט על התוכנית ייגמר, אז המפגש הזה. אז אני שמעתי על הרב משמועות עמומות, זה לא היה בסקאלה של החיפוש שלי, אני חייב לומר. אמנם בעבודת השם עניינו אותי יותר, לא אומר העניינים של הניגלה, זה לא מדויק, אבל דברים, נקרא לזה, לא חיפוש רוחני מופשט. אני בא מרקע דתי, במקרה הזה מצד אחד דתי-לאומי, אבל אולי לא בסגנון שמוכר לכל אחד היום, מצד שני, הוריי, בוגרי השטטל, כאילו המזרח אירופה, עם האווירה של פעם, אז זה לא בדיוק מזרוחניקים מסוג שמכירים היום, וזה לא חרדים, זה משהו, זה בחינת ארץ ישראל, עודד אוהב את ה... וזה ששמעתי במקיף, דמקיף על הרב, זה עדיין לא הזיז לי משהו. הגעתי לחתונה של... תפשין ממתת, זה לפני 32 שנה, בעוד כמה חודשים, הגעתי לחתונה של חבר, שכן מבאר שבע, וזה באיזה גן אירועים, ובצפון הארץ, ואני, אז לא היה לי רכב, ואתה תלוי בעשה, והחתונה מה לעשות, היא לא בדיוק על תארת הקודש. אז אתה אחרי החופה, אין לך הרבה מה לעשות שם, וגם אין לך דרך להימלט, אם אתה רוצה לעשות
ניווט פרדסים בחושך, כן, קרוב לשפת הים, לדמות איזה תרגיל שעשינו פעם בצבא, שנוחתים מהים ואחר כך צריך לנווט דרך פרדסים, אבל זה לא היה עד המציאות. אז צריך לחכות להסעה. אתה מחכה להסעה, אז אתה מצטנף לך שלא תראה את המראות, ושהמוזיקה פחות תחדור אליך, למרות שאי אפשר להתעלם ממנה כליל. ואיפה זה הכי טוב? יד פינת שתייה בצד. קיץ. יד פינת שתייה בקיץ. והתקרבת אל איזה מישהי, אישה נשואה, כיסוי ראש, כמו שאומרים, נאווה חסודה, תחליט. ושואלת אותי ככה, ישר בלי להתבלבל, מה אתה עושה פה? אני, והיא כאילו רוצה להגיד, לפי איך שאני נראה, מה אני עושה פה? ואני אומר, מה את עושה פה? היא אומרת, זה חברה שלי מהאוניברסיטה, וזה, אני כאילו חושב בכיוון אחר, אבל זה חברה שלי מהאוניברסיטה. אמרתי, טוב, זה חבר שלי מהשכונה. היא אומרת לי, תשמע, בעלי וחבריו מהתזמורת הסימפונייטה הישראלית בבאר שבע, ממש ישמחו לפגוש אותך, כל ליל שבת מתוועדים אצלנו. תבוא השבת. טוב, לא יודע מה היא זממה עליי עם החברות שלה שעוד לא התחתנו, אבל נניח לזה, זה סיפור מהפרה-היסטוריה. ואת מי אני פוגש שם? את ידידנו שפגשנו אותו פה בפינה הזאת לפני שבועיים, שלושה, דורון טויסטר. ועוד אחד שנדע צפונה, אולי עודד אתה הספקת להכיר אותו, אבינועם בן יוסף יוסלביץ'. אתה זוכר מישהו כזה שגם היה בחב"ד רחובות? נגן אבוב, משהו מופלא? אתה זוכר מישהו כזה? כן, מצטלצל לי משהו בראש. לא משנה, עבר לקהילת מגדל העמק, אבל אוקיי. ודורון סוחב אותי לשיעורים של הרב סופר. עכשיו, אני, שחיפשתי יותר את ההתחזקות בתוך היידישקייט, פחות איזו רוחניות מופשטת, יותר התאים לי הכיוון הזה בשלב הזה, אבל כן, שמעתי באיזה שמועה על הרב, ראיתי גם איזו תמונה, שמעתי איזו דוגמית של ניגונים, צורצתי את הסקרנות, אבל לא האמנתי שיש לי שייכות לזה. אחרי כמה חודשים, סליחה, בנסיבות כאלה ואחרות, אחרי כמה שנים, אני צריך להשיב איזה עבדה, לא משנה כרה כל הפרטים, זה לא עיקר העניין, זה בהחלט שווה לאור חוזר, אבל לא לנסיבות שלנו כאן הערב. אני מתקשר לאותו חבר, אולי בבית, ענתה לי אשתו, וזה היה בעצם תפילין מהסבא שלו, שהתגלגלו אליי, לא משנה באיזה צורה, הכרתי את הסבא שלו, ורציתי להביא לו אותם. סבא נפטר כבר. אז האישה שלו, מאותה חתונה שהייתי, שמשם התגלגלתי לזרועותיו של דורון טויסטר, ואיתו ביחד, יד ביד, ישר לשיעורים של הסופר, אפילו לחברות האישית שלו, איתו תקופה מסוימת. אז האישה הזאת אומרת לי, תגיד לי, אתה יודע, אני דור עשירי מבעל שם טוב. ברוך השם, אני לא זוכר מי אמרה ברוך השם, אבל אני חושב שהיא אמרה, ארבע דורות אנחנו כבר מחוץ לקטע. אתה רוצה להביא לי תפילין, מה, לבעלי, לילדים שלי? זה לא ילך לך, תעזוב. לא יודע מאיפה פתאום נחה על האירוח הזאת בקדושה, ובלי להתבלבל, ואני אומר לה, מיכל, תקשיבי. אומרים שבחתונה יורדות נשמות שקשורות לחתן ולכלה מעולם עליון ומשתתפות בחתונה. אז את צעיד דור עשירי בעל שם טוב, ואני רוצה להגיד לך שמהחתונה שלכם, הבעל שם טוב היה שם, והוא פעל עליי ואני משם הגעתי לדרך החסידות. אז אם הבעל שם טוב פעל עליי, אחרי 10 דורות, בוודאי יפעל גם עלייך. אמרתי לה את זה בכזה תוקף, היא לא איזה לענות לי. באמת אחרי כמה שנים נפגשנו בשבעה של השבר שלה, של אבא של החבר שלי, ובזמן הזה הם כבר היו באיזה שנת שבתון, הוא איזה מרצה כזה בטכניון, פרופסור, לא יודע בדיוק מה, אז הוא מספר את השנת שבתון שהם עשו באמריקה, וזה בדיוק היה סמוך לבר מצווה של הבן שלהם.
אז נו, בר מצווה, אתה בארצות הברית, מה אתה רוצה להיות? עוד גוי? זה לא מעניין, יש שם 300 מיליון כאלה או כמה שיש. אז לאן הולכים? נו, כבר לאן יש ללכת? מן הסתם, לבית חב"ד, כן? והיא אמרה לי את זה ככה בשופי לגמרי, לעיני חברים שלה שבאו לניחום אבלים, וזה מה שנקרא תחילת הטרום דרך. כמה חודשים אחר כך, אחרי שקצת נעשיתי, נפתח ליבי לענייני החסידות, אז אני מגיע לטקס עלייה לקרקע, זה לא היה עלייה לקרקע, אלא זה היה רק הטקס, ביום העצמאות שיחל למניינם, תשמ"ט, ממש כמה חודשים, אפשר להגיד, בשביל הסמליות, אפשר להגיד 9 חודשים, כמו הריון. ושם אני רואה לראשונה את הרב, לא באיזה תמונה, לא באיזה שמועה, אלא מתוך עניין, מופיע לצידו דדי בן עמי, סיפרתי את זה בשיבה שלו בחול המועד סוכות, לא בחול המועד סוכות, זאת אומרת, מיד אחרי שמחת תורה, בשיבה של דדי בן עמי, שעשו כאן משדר, חברים זוכרים ומספרים ומנגנים, ואז הקשרה נפשי במקום המורכב הזה שנקרא מגדל עדר, ואחר כך שונה שמו לבת עין, לא לגמרי, אבל ככה ברשמי אצל החיצונים, הרב ממשיך לקרוא לזה מגדל עדר, ככה גם נתן לי הוראה כזאת. אז, ואז התחלתי לשמוע את הרב, והדבר הראשון שבקהילה הזאת של מגדל עדר בת עין עשו, זה לעשות כל מוצאי שבת מברכים, התוועדות מלווה מלכה, בקבר, באולם יוסף, במערת המכפלה. מישהו, או ששם, נראה לי אתה עוד לא היית בתקופה הזאת, זה מדובר לפני, זה נפסק, נפסק לפני 27 שנה, אחרי הסיפור של גולדשטיין. כן? אז סגרו את מערת המכפלה, והפסיקו ההתוועדויות האלה, אבל זה התקיים במשך כמה שנים. ואני הייתי אומר לחברים, לא גרתי בבת עין, הייתי אומר לחברים, אני הולך לנשום אוויר פסגות, הולך תדלק חמצן בהתוועדויות האלה. והתוועדות זה היה בשבילי שונה לגמרי ממה שהייתי רגיל לשיעורי תורה. שמע, זה חוויה חיה. זה דברי תורה עמוקים בתכלית, ניגונים שלא שמעתם אוזן של בן אדם שנולד במאה ה-20, למניינם. למה למניינם? הרב אומר למניין הולדת רבי עקיבא. וזה דיבוק חברים. וזה גם, אם זה מערת המכפלה, זה בכלל החוויה של הוד קדומים, של המסע, הדרך לשם, כן? אז נגיד אני באתי מקרוב, אז לא כל כך היה זר לי הדרך בין הערבים, אבל היה מגיע אוטובוס, שהיה מתחיל לצאת מרחובות ועובר בכפר חב"ד, אוסף לא יודע איפה, ובסוף מגיע לשם. עם הדבש של רב משה שניאורסון, הגיס של הרב, כן? זכרונו לברכה, משה שניאורסון עם הדבש, היה מגיע גם הדבש, ואני קיבלתי מידיד שאני מתייחס אליו כמו אלישע בן נבויה. סרחי, זה שאתה בא לשם, יש מקיפים, ואתה לא, אתה גם מודה שאתה לא מתוקן, אז אתה בכלל מפחד למאש אוכלה הזה. ואז אוהד אזרחי, לפני שהפליג למחוזות שהפליג, פשוט מקרב אותי לרב יד ביד. נניח, הייתי בתקופה הזאת גם מדריך טיולים וגם עובד עם חברים שיש להם משק חקלאי, בעיקר משקי בעלי חיים, בעיקר משקי צון במראה. והיה לי המון סיפורים של השגחה פרטית, סיפורים על בעלי חיים, שאני יכול לכתוב להם ספר מתחרה בדוקטור דוליטל, ואוהד היה אומר לי בטלפון, את זה תתקשר ותספר לרב. אני אומר, תגיד, אתה עושה צחוק? מה אתה רוצה, שיוכלו אותי חי מהשמיים? אני אתקשר לכזה צדיק עליון, אני אספר לו סיפורים על איזה חמור, על כלב או על איזה כבשה, מה אתה השתגעת? אתה רוצה להתנקש בי? הוא אומר, לא, תראה, זה יעניין אותו. והרב מקשיב בקשב רב, לא רק שמקשיב, אחר כך פתאום נהיה לי חלומות מאוד רוחניים, מאוד כאלה מיוסדים על מהלכי תיקון, מבוססים על תורת החסידות, ששם יש בסמליות כל מיני חיות פרא, שנעשות חיות, מה זה מעולפות? תת הלך כאלה, פודלים כאלה,
שזה בעצם כאילו תיקון של הנפש שבהמית עד שהיא הופכת להיות עדינה שבעדינות. ואת כל זה אני מספר לרב, והרב מעודד אותי לזה להביא לו עוד סיפורים, כן? עד שעברו ככה עברו כארבע שנים, ואז כתוצאה מתאונת דרכים שעברתי, לא משהו רציני, אבל משהו שטלטל אותי ככה קצת נפשית, לא משנה כרגע כל הפרטים, זה לאור חוזר כרך, לא זוכר לאן עודד הגיע. הוא חדש. אז זה אור חדש. מישהו אני... מקורב. מה? זה לא אור חוזר? זה אור חדש. זה תשובה על תשובה. אור חוזר זה אדם... אור חדש, כן. שהפך... נכון, נכון. אור חדש, כן. אוקיי, ופחות או יותר מה... בקיצור... מה הסיפה של הרישה? מה הסיפה של הרישה? הסיפה של הרישה זה ש... מישהו מהתלמידים של הרב אומר לי, קח מספר טלפון, אתה חייב לדבר ישירות עם הרב. כן? ואומנם מאוד חששתי מזה, אבל הייתי במצב של אין ברירה. גם תרצתי לעצמי, כי זה היה גם להיות שליח של חברים, ספר על הבעיות שלהם, בעיות רפואיות, בעיות כאלה, כל מיני בעיות, כל מיני תחומים, לא אפרט כרגע, קצת אנחנו גולשים, והרב אומר לי, בוא השבוע, נדמה לי זה הפרשת חיי שרה, פרשת הזיווג היהודי, יצחק ורבקה, ואנחנו כל הזמן אומרים, זה משל לרבי וחסיד, כן? מזמין אותי לפגוש אותו בקבר יוסף. אז עוד לא היה אוסלו, אפשר היה לנסוע ישר, ואני נוסע מבאר שבע, מערת המכפלה, ירושלים, בית אל, כאילו בית לחם, ירושלים, בית אל, שכם, מה שקורא זה, קוראים לזה כביש 90, זה כביש קדושים, כביש כל המקומות הקדושים. ואני מגיע לשם, ערבית עם הרב, ואחרי זה אסור להישאר, כי זה היה הגבלות של הצבא, והרב נוסע איתי ברכב ליצר, ושם מסביב רוח, כמו במעמד הר סיני, רוח שורקת, חובטת ברכב, בראש ההר שם ביצר, ליד בית הכנסת הישן, מה שנקרא מועדון היום, או איך שזה נקרא, והרב מדבר איתי. לא אכנס לכל הפרטים, שוב, זה מעניין, אבל זה לא הזמן עכשיו. העיקר שהרב אומר לי ככה, אתה עוסק בהכרת הארץ, כן? אני לא הייתי מדריך תיירים, היה לי שליחות חינוכית בתוך העניין הזה, הייתי עובד בעיקר עם לנוער או עם מי שרוצה לחוות את השטח, לא רק דרך הרגליים, גם קבל מסרים מבוססים על מקורותינו הקדושים, והוא אומר לי, אתה תכיר לי את שבילי הארץ, ואני אכיר לך את שבילי השמיים, אני אומר את זה בקיצור, בתמציתיות. ואז הוא הטיל עליי משימה, לארגן סיור, שהשתתפו בו גם ישראל אריאל, השתתפו בישראל אריאל, ועוד, מי עוד? גדי שסל, הגיס של הרב ידון, נדמה לי שהיה שם, ועשינו סיור בעקבות דוד המלך מעמק האלה דרך אזור עדולם, טיול שהיה גם רצוף חוויות, כולל טבילה באיזה מין קטע נחל זורם, מעיין נוזל, גב, לא משנה איך נקרא לזה, תכלס טבלנו כולנו עם הרב באמצע הטבע, ומשם עלינו לחברון, לשטיבל של מנוחה רחל באברהם אבינו, מי שמכיר את זה, בצד שם למטה, ובסוף, אצל ברוך נחשון בבית. והרב, יאמר לשבחו, כשאתה ליד ענק כזה, אתה לא מעז לפתוח את הפה. הוא אומר, אתה תדריך כמו שאתה יודע להדריך, ואני בהמשך אעיר את הערותיי לפי פנימיות התורה, לפי מה שאני אמצא לנכון ובזמן שאני אמצא לנכון. ואני קודם כל בהתפעלות גדולה, איך הרב ענק, שאני כבר הבנתי שהוא ענק שבענקים, כן?
רוב היום הוא די שותק, וכשישבנו באברהם אבינו שם במלוך הרחל בשטיבל הקטן למטה, אז מה אנחנו מגלים? מה הוא מגלה לנו? הוא מתחיל לבאר את איש אשר, כל איש מצוק וכל איש אשר לא נושה, וכל איש מר נפש, מה זה בנפש, איזה קבוצות זה בעם ישראל, לאיזה חסידות זה שייך, מי שייך לרבנו רבי נחמן, מי שייך לחסידות הכללית, ומי שייך ל... מי שייך ל... ל... חבד? שוב, לא ניכנס לפרטים, כי הזמן קצר. וכל מה שאני דיברתי, והייתי מדריך קבוצה רגילה, וזה לא היה לגמרי רק תיאור גיאוגרפי, או היסטורי יבש, מה שאני הייתי מדריך, אבל פתאום הוא פותח עומקי עומקים על כל מה שדיברתי כל היום. כאילו, אני הכרתי לו את שבילי הארץ יחסית, והוא עכשיו מכיר לנו את שבילי השמיים. פעם חשבנו שנמסד את הסיורים האלה, ונצליח לסחוב את הרב לפחות לאיזה שני טיולים בשנה, אבל לא הסתייע בינתיים. אולי אחרי שהרב יגיע לגבורות, אז אולי נתגבר על המחסום הזה. עכשיו זה עדיין, היכרות כללית, זה עדיין לא אומר קשר, זה לא אומר התקשרות במובן המעשי, במובן השליחותי בוודאי לא, כאילו חוץ מאיזה רעיון כללי שיתבטא בטיול. אז בוא נעשה הפסקה קטנה, ועודד, תשאל או אולי... ערן, אתה בעצם קיבלת, השליחות שלך מהרב הייתה לעזוב בעצם את כל הנושא של ההדרכה ולהפיץ את הספרים, ספרים, קלטות, ואתה לא כל כך רצית, נכון? זה לא כל כך... ההתלהבות בהתחלה, אבל בסופו של דבר, מתוך איזושהי אמונת צדיקים, החלטת שאתה הולך על זה, ושם קרו לך חוויות יפהפיות, בתוך כל המפעל הזה של להפיץ את הספרים של הרב, להגיע לכל מיני מקומות נידחים, בגולן, איזה בית מבודד, לדפוק על איזה דלת של מישהו, בוא תן לנו איזה מקבץ סיפורים קטנים, שקשור ועלה מתוך החוויה הזאת של הפצת הספרים והמעיינות של הרב. יורשה לי רק עוד מילה אחת, לפני שרן ימשיך עד בלי די, שבאמת אני חושב שרן, אני מדי פעם הוא שולח לי סיפורים כאלה, ולא תמיד אני יכול לפרסם, לפעמים כן, הוא יש לו נשמה של מספר, נשמה של סופר. אני לא יודע אם הוא בגלגול הזה, בעזרת השם, יצליח להגשים את זה, אבל ממש אתה רואה בן אדם, ממש יש לו, פעם אפילו הרב אמר לי, אני מגלה לכם, לא אמרתי את זה לאירן, אני חושב, הוא אמר, שמה, אם אתה רוצה סיפורים, לך לאירן. עכשיו אני רוצה, לפני שאירן... טוב, זה אינטרס, עודד, עודד, עודד. זה נראה לי אינטרס של הרב, וואלה, תשחרר אותו ממני, ניקח אותו. לא, לא משנה, לא משנה, אבל יש בזה איזה... חייב להיות איזה אמת בזה. עכשיו, תשמע סיפור, אני רוצה רק לפני שאירן יתחיל, לקרוא לכם סיפור קצרצר שהוא שלח לי, שאני הייתי שמח פרסם אותו באור חדש. אני בכלל חושב שכדאי שיהיה אור חדש א', ב', ג' וכו' וכו', אבל זה ברצון השם. עכשיו תראו, הסיפור הזה, סיפור קצרצר, נקרא דוכן לא מתקפל. שעת ערב בחזית 770, בברוקלין, ניו יורק, זוג זקנים בלוויית מלווה ישראלית משכילה, מבקשים לשבת על הכיסא השייך לי בדוכן ההפצה של גל עיניי. כן? על כיסא לא יושב זר. בו זמנית מבקשים לרכוש ערימה של ספרים ודיסקים, ובמקביל מגיע מפקד כוח המשטרה של השכונה, מלווה בשני שוטרים פורטוריקנים, שנראים כזוג רוטוויילרים מתנשפים. אתה רואה פה את הכישרון. כל אחד מידת זרועו כמידת ירחי. המפקד דורש לקפל את הדוכן. באותה שעה דמדומים שלחתי את בני להדליק את הזרקור, בכלל ובפרט לרווחת זוג הקליינטים הזקנים והכבדים, בני המפוחד ראה את המחזה וחשש מהסתבכות. ציוויתי עליו להדליק, ואז... רגע, זה היה בחנוכה? אוקיי. זה היה בכל המועד סוכות. בכל המועד סוכות. כן, להדליק את הזרקור.
בכלל ובפרט, לרווחת, כן, להדליק, ואז ניגשתי לשוטר ואמרתי לו, שמע, הספרים הם לא שלי, אני קופץ לקבל הוראות מהבוס, כדי לדעת לאן לקפל, ומיד אני אחזור. הולך לבוס. השוטר נמתין בסבלנות, קפצתי אל הבוס, בסוגריים. הוא הרבי, כפי שהדריך אותי הרב בתחילה שליחותי שם. הוא הסביר לו מי הבוס. אחזתי בידי את הדלת של הרבי, התפללתי על העניין, חזרתי לדוכן והראיתי למפקד המשטרה את שער הספר קבלה על הגויים. תוך שאני מנפנף בו בעדינות מול פניו. אמרתי לו, זה מזכיר את המפגש של יהודה ויוסף. אמרתי לו שזאת תהיה פגישתנו האחרונה, ועל כן כדאי לו קודם להציץ בספר שנכתב במיוחד בשבילו. בטרם סיימתי דבריי, מכשיר הקשר שלו החל לשדר, מיד הוא נתן הוראה למלוויו ונעלם עמם לבלי שוב. כמובן שהזקנים קנו, ואחריהם כהנה וכהנה, יהודים נוספים עד לסוף הערב, וגם בימים הבאים עד תום השליחות. אז אנחנו יודעים ומכירים את האינספור סיפורים שיש לך, והנה, כמו שרצינו, בוא תספר לנו כמה סיפורים. קודם כל, זה באמת מדהים שהרב, שהוא הכי לא כפייתי בעולם, הוא נתן לך, שאתה גם האדם לא בדיוק שמחפש איזה רבי כזה, נתן לך הוראה להיות שליח, ולקחת אותה. עכשיו בוא נתגלגל לכמה סיפורים חזקים, מכוננים בשליחות הזאת. קפה עליו הר כגיגית. כן. אז לשון הרב סופר, שאמרתי שהכרתי אותו כאילו אישית יותר קודם, זה כפייה דתית, הכוונה להפוך את הקשר עם יודקה, עם כה, לכיף. כיף, כה. כן? לרב סופר היו כל מיני פנינים שאיתם הוא היה יוצר חמוש לכל מיני מבצועים. כמו ללטף חייל, להגיע לתנוך אוזנו עם העגיל, או איזה פריק, לא דווקא חייל, ולהגיד לו, עגיל ואשמח בלבבי, ולטף את תורפו ולהגיע לצמה שפעם הייתה באופנה, ולהגיד צמה לחנפשי, אז ככה יאמר כפקה. אז הכפייה היא באמת באמתיקות. או קודם כל נתקן פה איזה פרט, שמשה אתה כבר חוזר על זה פעם שנייה בעוונותיי, לא שזה כזה חשוב, המידע. אני בתקופה הזאת כבר פחות עסקתי בהדרכת טיולים, היה לי עדר צאן בשבילי, שהייתי רואה בו סביבות בתיים, ועמדתי על פרשת דרכים עם איזה תקציב לא קטן מהחטיבה להתיישבות לבסס את זה ולהרחיב את זה, והרב אמר לי, עד כאן, עבור מתיקון נפשות לתיקון נשמות, לא, הוא לא אמר לי מתיקון נפשות לנשמות, אמר לי, קלח לך מטיפול הולכי על ארבע, תעבור לטפל בהולכי על שתיים. עדיין לא אמר לי אם זה בבונים, שימפנזות או בני אדם שמתאגים כמותם. העיקר הולכי על שתיים. והיה לי מאוד קשה. קודם כל, היה לי אסמכתה. אצל הבעל שם טוב, כשהוא היה מתפלל, העיזים היו עומדות על שתיים. זאת אומרת, יכולתי להמשיך להישאר עם עדר צון ולאמן אותם להיות הולכי על שתיים, כמו בעדר של הבעל שם טוב לפני שהתגלה. והייתי יוצא בסדר עם הרב, הנה אני פה הולכי על שתיים, הכל בסדר. אבל לא חשבתי להתחכם עד כדי כך, אבל זה היה לי מאוד קשה. קודם כל שגם הייתי מושקע בזה כספית בממון, שבמושגים שלי לא היה קטן. ב', מה אתה רוצה שאני אעשה? כאילו מה, איך עושים את הדבר שאתה אומר לי? לא יודע איך עושים אותו. אם הייתי יותר מאמין, אז אולי הייתי הולך על עיוור, אם הייתי יותר חכם, אולי הייתי יודע, לא משנה. בהשגחה פרטית, אחרי חודשיים וחצי, העדר נגנב, ומסע ומתן עם הרבה מופתים, עם רשויות, מה שנקרא, הקרן לפיצוי פעולות איבה, בנזקי פעולות איבה, ממס רכוש, באופן מופתי, לא אספר את זה, עוד לא הגיע הזמן. זכיתי לפיצויים שהניחו דעתי לפחות מבחינה כלכלית, הנה קיבלת את הכסף שלך בחזרה, מה אתה רוצה? כן? אבל עדיין לא היה לי את הכלים. הייתי עוסק בקירוב. יוצא עם מי שלימים מתפרסם כזמר ביני לנדאו, הוא היה גר אצלי באוהל בחצר, כי זה מה שהוא רצה, לא בגלל שלא הרחתי אותו בבית.
והיינו יוצאים יחד לכל מיני מבצועים, בקיבוצים, בכל מיני חורים, והוא היה מנגן ואני הייתי מדבר, זה היה חלוקת התפקידים בינינו. אז היינו מחלקים קצת דפים, אבל זה לא היה עדיין ממש עם כלים. אצל הרבי, יש 10 מבצעים, יש את ההנהגות החסידיות האישיות, מנטילת ידיים לתינוק משהו נולד, ועד אחרי 120. אז יש הרבה כלים, כן? צריך להסתכל על זה ככה, שאצל הרבי בדרך חב"ד יש הרבה כלים. כשאתה נורא רוצה להפיץ, יכול לצאת לך גם דברים הפוכים. ואנחנו גם רואים, בלי לפרט, בדברים המצערים כמו שאומרים, כן? אז העברתי ככה, אפשר להגיד, 4 שנים, בינתיים נולדים עוד ילדים, וזה לא שאני ממש יודע, זאת אומרת, אני עושה פעולות, תכלס אני עושה, אני מביא אנשים לרב, זה עדיין לא התמקד באיזה משהו מסוים, ואז היה צירוף נסיבות, לא משנה, סיבות של גיל, סיבות של בריאות, כל מיני סיבות, ואז אני מגיע לסבב ייעוץ נוסף אצל הרב, והוא מפנה אותי לחיים נתיב, ומקיים התייעצות עם חיים נתיב, חיים נתיב נכנס לתקופה קצרה, לצערנו קצרה, לנהל את גל עיניי, גם עודד הגיע באותה תקופה, הרב אומר לחיים, מה נעשה עם ערן? תשמע, אתה עכשיו מסדר את המחסנים ואת הרשימות, ואתה רואה שיש לנו המון המון ספרים ויש לנו תוכנית להוציא עוד. ותכלס, הבוידמים הם מאוד חכמים. המחסנים, מה זה משכילים? אבל הספרים האלה נועדו שיהודים יהיו משכילים מהם, שבני אדם יתמלאו בהשכלות העמוקות האלה והמהירות. אז הוא אומר, אולי תציע לאיראן לעסוק בהפצת הספרים. חיים נתיב אומר לו, מה קרה לך? אתה לא אומר באלה המילים, אבל אני מתאר את זה במילים פשוטות. כאילו, חלקת על השכל, אתה עליך אומרים שאתה מחכמי העולם? מה אתה מציע הצעה כזאת שהיא בין לא חכמה לבין מגונה? מה זאת אומרת? אתה עושה ככה בן אדם, איש שטח, חי את הערים ואת הסלעים, ואתה רוצה להגיד לו עכשיו, תשים חליפה ועניבה, לך תפיץ ספרים, כן? אז הרב אומר, לא אף על פי כן, תחשוב על זה. זאת אומרת, שוב, אני אמרתי את זה בהתחלה, בחב"ד מפשיטים את הסיפור מגשמיותו. אז אם אני זכיתי שהתכונה שייתן לי השם יתברך, זה לחיות את השטח, היכרות עם השטח, אולי גם כתוצאה מכך היכרות או יצירת קשר בלתי אמצעי עם אנשים. אז אפשר לקחת את התכונה הזאת ולהפיל אותך בלב ניו יורק או בזכור בארצות הברית, בלי שזה שייך לך בכלל בחיצוניות, שאין לך בכלל לא דרכון ולא ויזה ולא כלום, אין לך ממון לממן, לא את הפספורט, הנסיעה לירושלים להצטלם לפספורט, כן? זאת אומרת, זה מופלג ממך לחלוטין. ולהתגבר על הקושי של הדמיון, הדימויים החיצוניים, לקחת את המהות ולהלביש אותה בלבוש חדש לגמרי. וזה בעצם הלקח של הסיפור הזה. ואני אלך קצת קודם, שנה ראשונה, שתבינו, כשאני התחלתי את ההפצה, באתי בלי כלים, לא יודע מה זה ספרים, כאילו אני לומד בספרים פה ושם, אבל זה לא בדיוק, זה לא היה לב ההתקשרות שלי לרב, ההשכלה האישית שלי מהספרים. קניתי אותם כי כתוב הרב גינזבורג, שזה יהיה על המדף, זה ככה מחמם לי את הלב, מאיר לי את השכל, שאני רואה את זה במקום משהו פחות שווה. הייתי... אני זוכר את זה ממש כאילו זה היום, י' א' חשבן, יש את האירוע ההמוני הזה בקבר רחל, ולמעשה עוד בצומת בית לחם, ואני פותח דוכן, ואיך אני פותח דוכן? הבאתי מאיזה מכונית כזאת שיכולה כל רגע להתמוטט,
מביא איזה בדים ישנים שאשתי משכנה את התכשיטים שלה ונתנה לי בדים ישנים, מה נשמע כמו סיפור מלפני 200 שנה, כל מיני וילונות לשעבר וזה, אני מוצא בשטח קרטונים שאולי הערבים בכלל זרקו אותם, ריקים, הופך אותם איכשהו שהצד התחתון יהיה קצת משטח איכשהו ישר, עוטף את זה בבדים שאף אחד לא יראה ממה באמת עשוי הדוכן, ועל זה אני מוכר את הספרים. עכשיו, באים כל מיני אמריקאים כאלה, ואני צריך להגיד להם שספר מסוים באנגלית עולה סכום שגם בעיניי הוא סכום דמיוני. אני לא מבין למה ספר באנגלית, אותו מספר דפים, הודפס בארץ, צריך לעלות פי שתיים מספר בעברית. מה, דביר אמריקאי, למה הוא צריך שלם על ספר שאפשר למכור אותו ב-30, למה למכור אותו ב-70 או ב-100? אז אתה יודע מה אני אומר לו בביטחון גמור? תשמע, אנחנו בארץ ישראל, ורגילים להדפיס פה ספרים בעברית, ולהדפיס באנגלית זה יוצר בעיות טכניות מיוחדות, ואני לא מבין בדפוס כלום, ולא במחשב ולא בכלום, אני מוכר לו את הסיפור הזה בביטחון גמור, בגלל שזה מסובך להדפיס ספר באנגלית, אז זה הפקה מאוד יקרה, להדפיס אותיות באנגלית זה מאוד יקר, ולכן הספר עולה $30 ולא 30 שקל. הוא מסתכל עליי בפליאה, מוציא את הארנק, נותן $30. ואני מאמין בזה, אני לא יודע אם הוא האמין לסיפור, אני האמנתי לסיפור. רק אחרי כך, הבנתי, האם הרב לקח אותי, על אף שהתפיסה שלי מוגבלת, או שהוא אמר, הוא יכול להתגבר על תפיסה מוגבלת באיזה סיפור לגמרי משכנע. אין הכי נעמי. טוב, אז רק נסכם את הפתיחה הזאת. אני מנהל דוח מפורט, ממש מוציא לרב כל חודש דוח כספי, מה נכנס, מה יצא, מה היו הוצאות. סוף שנה, כותב, איזה ספרים נמכר, יש לי כאילו דוח מסוכם, איזה ספרים, כמה כסף נכנס, כמה יצא, מה הנטו שנשאר לי, ואני אומר לרב, בסוכה של עודד קיטוב, היה איזו התוועדות שנתית כזאת, אני שסיפה בתושבה אצל עודד קיטוב, אני אומר לרב, סתכל את הדוח הזה, אתה לא מבין בספרים, במספרים, תראה, זה לא העסק, אני אומר לך, היו פעמים, שיצאתי מהבית, ולא ידעתי איך, אני יודע שיש לי דלק לנסוע הלוך, אין לי איך לחזור. תכלס, אין לי איך לחזור. אין לי טלפון או נייד אפילו אולי, להתקשר למישהו, תשמע, תעביר לי כרטיס אשראי באיזה חנות או באיזה משהו, יוציאו לי מזומן, אני צריך צדקה דחופה. אין לי איך לחזור. זאת אומרת, אם אתה לא מכר את הספר ביוק וביקוק, אין לך איך לחזור הבית, תשכח מזה. ואתה רוצה לחזור הביתה, כן? אז פתאום, כאילו, מצאתי את עצמי מצב שאני מכריח את המציאות שימצא הכל, שישלם לי לפחות איך להגיע הביתה, אבל אני אומר לרב, תראה, אז הגעתי הביתה, בסוף, תוריד את ההוצאות, מה נשאר? זה לא עסק, בקיצור, כל אחד שמבין בעסקים, אגיד לך, זה לא עסק. הרב, את הידיים הגרומות שלי, תופס בידי הפסנתרן שלו. תופס לי את היד, אתה שומע, עודד, אמרת לי שזה נדיר אצל הרב, כנראה, אבל הוא הרגיש ככה זורם איתי, והבין שהוא לא שובר אותי, אם הוא מתנהג איתי ככה, בדרך של הוראות, מה שנקרא, של פקודות. הרב אומר לי ככה, מפקפק את אצבעות, השתבינו, לפקפק את האצבעות הגסות של היד שלי, זה לא כוחות מול הרב. הוא כמעט מפרק לי את האצבעות, והוא אומר לי, מראה לי על הדף שלי, הדוח מה שכתבת זה, כאילו, לא יודע אם הוא אומר את זה, אבל משדר, לא משנה מה כתוב לך בדוח, זאת העבודה ומזה תהיה פרנסה, ואין לך בכלל מה לחשוב על שום דבר אחר. כאילו, שלל מילה, כמו שברסלב ידוע שיש תפילה כזאת, שמבקשים מבורא עולם לשלול את הבחירה.
דבר שלא נען, שים אותי ישר על התרי"ג מצוות שלך, בלי בלבולים, בלי בחירה, שים אותי ישר, הילוך אוטומטי, ושאני אעשה מה שאתה רוצה. אז ככה נכנסתי לשנה השנייה, וכאן אני יעצור בסיפור לא שלי, אני אמנם התחברתי לוישית, ברוך השם, באחד מספרי הסיפורים של חב"ד, לא זוכר אם זה, אחת הסדרות של סיפורים משנים קדמוניות, מסופר ששלושה חסידים נפגשו. חסיד של רבי כזה, חסיד של רבי כזה וחסיד חב"ד. אחד אומר, אצלנו היה חולה, חולה אנוש, כל הרופאים התייאשו. הרבי נגע בחולה, לחש כמה מילים, והחולה התרפא כליל עד היום הזה, ברוך השם, לחיים לחיים. כן? השני אומר, תראה, אבל בסופו של דבר, הרבי נגע בגשמיות, נגע ביד, הרבי התפלל, ראית את השפתיים שלו נאות. אצלנו היה סיפור אחר, היה מישהו חולה אנוש, וכל הרופאים התייאשו, וגם הרבי לא עזר, ולא... והוא, אנחנו אומרים, בר מינן, ברוך דיין, אמת. הלוויה יוצאת לדרך. לפני שהלוויה יוצאת, הרבי מגיע, הסתכל עליו בעיניו הקדושות, פתאום המת מתעורר, קם, אומר, חבר'ה, יאללה, זהו, יאללה, בואו נלך להתפעל מנכם. טוב, וואלה, זה באמת מופת, זה כבר היה מת והוא חי. והרבי אפילו לא רואים שהוא התפלל, הוא רק הסתכל. לחיים, לחיים. החסיד חב"ד, חושב, אלו אמרו לו בלי התפעלות. ככה משחר קטנותו, ככה אמרו לו, משחר נעוריו. מה אני אספר להם איזה סיפור? סיפור אמיתי. אז הוא אומר, חושב, ואז הוא אומר, אתם יודעים מה? תראו, אני הייתי איזה איש, מה זה איש עסקים? הייתי סוחר זהיר כזה. ככה חי מהיד אל הפה. ויום אחד התגלגלה אליי איזו הזדמנות עסקית. הייתי צריך להשקיע את כל הכסף שחסכתי בחיים, 50% הצלחה, 50% הפסד. אבל אם אני מרוויח, אני מרוויח בגדול מה שלא עשיתי כל החיים. עולה על דרך המלך, דרך חדשה. אז הם מסתכלים במתח, הלכתי לרבי, והרבי אמר לי, ברוכי והצלחה, לך על זה. והם רואים שהוא לא לבוש כמו גביר. אז הם אומרים לו, נו, הוא אומר, השקעתי את כל עוני, והפסדתי את המכנסיים שלי. איזה קרס. את המעט שהיה לי בחיים גם הפסדתי. אז אומרים לו, נו, מה זה, זה מויפס? אז אומר, אתם לא יודעים מה המופת. המופת הוא שנשארתי חסיד של הרבי שלי. מאוד הזדהיתי עם הסיפור הזה. שמופיע בעוד גרסה, לא משנה כרגע. יש גרסה אחרת שאומר, הייתי בול עץ והרבי עשה ממני בן אדם. אפשר להגיד שאבא עטליה, אחד שנשאר מקושר לרבי שלו, על אף שהמציאות החיצונית לגמרי נותנת את כל התירוצים, לשלול את זה, בסוף הוא גם נהיה בן אדם. כן? כמו שאומרים על בעשר עבדת בת מלך, לא נודע איך מצאה, העיקר שמצאה. מה זה משנה אם זה אחרי 7 שנים או אחרי 70 שנה? טוב, אני מקבל הצעה לבוא לאיזה יריד בגני התערוכה, יריד בדגש של מודעות עצמית, רפואה אלטרנטיבית, נו אייג', אני יודע, לא משנה איך נקרא לזה, בגני התערוכה. ו... רק אני אשלים באיזה פרט קטן, שזה לקח לכל מי שצופה ומאזין, או ישמע אחר כך. אמרתי שהתחלתי עם קרטונים הכי עלובים, עם בדים מיד שנייה, שלא יודע מתי ייצרו אותם.
יום אחד אני עומד בדוכן במכון מאיר, ויש שם איזה בעל תשובה אחד, יהודי יקר, מקושר למשפחה של חברים שלי, דרך אגב, אשתו היא צאצאית של הרבנית מנוחה רחל, היום זה היה או יורצייט או משהו של הבעלה, הרב יעקב קולי, סלונים. תדיד, הוא גרפיקאי בן למשפחה של אומנית, והוא עושה איתי שעת עיצוב דוכן. אומר לי, אם אתה רוצה שזה ימכור, בוא ניתן לזה גם עיצוב חיצוני. ובן אדם לבוש לבוש חרדי, באותו בעל תשובה לקח על עצמו לבושים חרדים כאלה, בגר בירושלים, והוא אומר לי, בוא נעמיד את הדוכן, לא ככה, ככה. בוא נשים מפה כזאת, בוא נמתח אותה קצת לפה, ניקח אותה קצת לשם. בוא את הספרים האלה נציב פה, את אלה בצורה הזאת, את אלה בגובה הזה. יש לי את היסודות לגישה כזאת, אבל הייתי צריך אותו כדי שהוא יפעיל אותי על העניין הזה, כי מעצמי לא ראיתי בזה חשיבות. אחר כך יש ידידה, בעלת תשובה, חברה טובה של אשתי, הייתה בת בית אצלנו בעבר, שהיא גם כן יש לה איזה קשר מסוים עם הרב, כאילו פחות ישיר היום, אבל גם כן צאצאית של גדולי ישראל, בעל הבח, והיא עוצרת התערוכות במוזיאון ישראל. תפקיד שנשמע בומבסטי, נכון? כאילו במובנים של העולם של ישראל זה נחשב, ושם היא העוצרת של התערוכות, לא סתם. והיא באה מהברנג'ה, וההורים שלהם כאלה וכאלה, לא אגיד את שמה, מפורסמים, חזרה בתשובה. אז היא נותנת לי עוד כמה טיפים מעולם העיצוב והתערוכות. אני הולך לחנות, מה זה חנות? בית מסחר גדול של איזה רשת כזאת, בתלפיות, בירושלים, ומשקיע שם כמה שעות כדי לבחור בדים, לבחור את הצבע, את המרקם, יש בזה הרבה עניינים, מי שנכנס לזה. עושה סקר לקוחות. איזה בד ימשוך לך את העין, כאילו ימשוך את העין. יעשה לך משהו בלב עוד לפני שראית את הפרטים. עושה סקר לקוחות. השקעתי בזה ממש ברמה מדעית. היה לי קצת השראה, אמרו פעם שעשו ניסוי על העיצוב של פחיות קוקה קולה. על העיצוב של פחיות קוקה קולה. ועשו ניסוי איך הצבע והצורה של המוצר משפיע על האנשים בתת המודע שלהם. זאת אומרת, כמו שאמרו לי פעם בחורי ישיבה, שמע, רואים את הדוכן שלך מרחוק? אנחנו לא יודעים מה נקנה ומתי, אבל אנחנו כבר אצלך. כאילו, קנית אותנו מרחוק. אמרתי, אם מוכרים ככה סלקום או קוקה קולה, למה לא ספרים של הרב? מה, זה לא ראוי? בכלל, עוד פעם, לקח מספר אחד זה העיצוב, גם איך אנחנו מופיעים לפני האנשים. לא רק מבחינה פנימית, גם בהופעה החיצונית. האם אני מרוכז ביהודי, או יכול להיות גם גוי להבדיל, כן? בלקוח, או נקרא לזה במקורב, או שאני מחטט באף, סליחה שאני מדבר ככה, היום יש גם בסמארטפון, או אני מגרד באוזן, או אני לועס מסטיק, או אני נשען כזה חצי רדום על איזה משהו. לא, אתה צריך לדעת שעכשיו יש פה הזדמנות, איזה גילוי של השגחה פרטית, ממש משהו חד פעמי בהיסטוריה, ואתה כולך צריך להיות עם אתה כולך צריך להיות עם חושים. האדם, מה? עם החושים. חושים מחודדים. כן, לא, זה מעבר לחושים מחודדים, מעבר לחוש צייד. זה גם לתת את ההרגשה בין אדם שממול. אז עכשיו יצאתי לדרך חדשה, שאני משקיע בעיצוב דוכן, בואו נגיד אם היה לי תקציב לזה, אולי הייתי עוד משפר את זה, אבל בחרתי גל סגול, קראתי למייל שלי גל סגול, כן, כמו אולטרה סגול, גל אור,
גל, גל עיניי, כאילו מחלקה כזאת, אבל הרב אמר לי להיות עצמאי, אז אני לא מחלקה בגל עיניי. למה סגול? כי ראיתי בסוד הצבעים, החל מסוד השם לראה, ואחר כך הוא חב על זה גם בספר גוף נפל שהוא נשמע, ובספרים של אמרם, ובעוד. סגול זה צבע של הנצח, ואמרתי, יש פה תורה שמבטאת צדיק נצחי, שהמטרה שלה זה לנצח על הקמת מלכות ישראל והגאולה בכלל. ושזה יהיה באופן מנצח, כן? אסכולה אחרת שנלחמה על ארץ ישראל כביכול, זה אסכולה תרוד, שהצבע שלה זה כתום, וראינו, האהבה מנצחת, אבל לא איפה, לא בחזית, כן? הכתום הפסיד תכלס. ואני שמתי לב שהרבה גברים הם פחות ששם לב, ואני עשיתי על זה ממש, כאילו, מחקר לא לאוניברסיטה, אבל עשיתי על זה, שמתי עין, הרבה נשים של המגזר של נאמני ארץ ישראל, אחרי הגירוש מגוש קטיף, בלי שאני אפתח את הפה על הסוד הזה של ההבדל בין הכתום לסוד, יכולת לראות שהרכיב ראש או קישוט לכיסוי ראש, ועד הבגדים, התחלף למוטיבים סגולים. לא יודע, תשימו לב, תפתחו תמונות מהתקופה ההיא. ראיתי את זה, הייתי, השתתפתי בהרבה אירועים גדולים, ראיתי את זה, ואני הלכתי עם הצבע הסגול המנצח. כן? אם ככה... ייצרנו דוכן? אם ככה... רגע, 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 שנייה, שנייה, תן לי פה לסגור את הנקודה הזאת. אני הולך ליריד. היו ירידים שהגעתי באווירה יותר ילידותית. ירושלים יש את הקדושה שלה, גם אם אדם הוא לא שומר תורה ומצוות, הוא בירושלים. אבל פה זה תל אביב. זה תחתון שאין תחתון למטה ממנו, בארץ אני מתכוון. ואומר לי, מנהל השיווק של היריד, אתה צריך שלם השתתפות ליריד, 5,000 שקל, ואני אומר לך, זה חוזר אליך בגדול. ואם זה לא חוזר, אנחנו עושים עוד ירידים. אתה לא מפסיד את הכסף שלך, כן? קונה אותך במילים. טוב, אני גומר את היריד, בקושי מאחרתי בגרושים, כן? לא נדבר מה עוד היה, אני בדרך חזרה נוסע עם הרכב, והמנוע של הרכב הולך. זאת אומרת, נשרף. מזכיר את הסיפור על החסיד שהיה לו עסק, שם את כל הכסף וגם הפסיד. עכשיו גם אין לי רכב. סתם, לא רכב חדש. אבל את המעט הזה שהיה גם אלינו. ועוד הוא מתקשר אליי, מה עם הכסף? מה עם הכסף? אמרתי לו, לא הרווחתי, תאמין לי כלום, הפסדתי את המכנסיים. תגיד לי מתי הריד הבא. אמרת לי שעד שאני לא אתחיל להרוויח, אתה לא מבקש ממני את השלום. אומרת, ראה, אני התכוונתי שאני אעשה לך הנחה, אבל לפתור אותך מתשלום לגמרי, מה פתאום? תביא לי את הכסף. אלא משנה, איזה חבר גביר כזה שקשור גם לרב, הבין את העסק, אחרי איזה שנתיים שלוש, אמר לי, לך תשלם לו ותפתור את עצמך לפני יום כיפור, וכמובן לא חזרתי יותר לגנת הארוחה, לא בפורום הזה. אבל מה קרה? שבוע אחרי שהפסדתי את מכנסיי, שזה מסתכן ביותר מ-10,000 שקל, במושגים שלי זה המון, מגיע טלפון, אני אומר לכם ממש שבוע, זה לא בשביל הסיפור אני מספר, זה ממש שבוע לשעון, אתם יודעים מה? שבועיים, יאללה, כן? מגיע טלפון, יום שישי בצהריים, חברה שהייתה פעם פשטה את הרגל, שמירחם, אוף אנש, זכית בכרטיס טיסה ל-770 לשבוע ימים מראש השנה או משהו, כן? ואני אומר, נו, כאילו מה? מה זאת אומרת זכיתי? אומר, כן, קנית איזה אופנש, והיה הגרלה. אני אומר לו, אני בדרך כלל לא קונה אופנש, וגם בטח אשתי לא ידע שיש הגרלה. אז הוא אומר לי, לא משנה, ידעת, לא ידעת, תכלס, יש לך כרטיס, תקשר, עכשיו זה יום שישי בצהריים, תקשר ביום ראשון, נגיד לך מה, איך אתה מקבל את זה. אני מתקשר לרב, והרב אומר לי, זה יום הולדת של הבן שלך, הבן הבכור, דודור. תשמע, אתה, קודם כל, אתה נוסע, אפילו זה יום הולדת שלו, ואתה קונה עוד כרטיס בשבילו, ואתה מעריך את הכרטיס לא לשבוע ימים, אלא לכל תשרי,
אני מסתכל על הרב, תגיד, בוא נתה, גימטריות זה קל להגיד, אבל אתה בא לבן אדם שאין לו דרכון, אין לו ויזה, לא עניין אותו אף פעם אמריקה, לא עניין אותו לצאת מהארץ, מה טיסה, איך טיסה, צריך, בשביל הדרכון, כידוע, צריך תמונה, אין לי כסף לתמונה, טוב, טיסה לירושלים, אין לי כסף לנסוע לירושלים. בקיצור, זה לא שייך לי בכלל, לא במקיף, לא מקיף ולא מקיף די מקיף. ואני ממש לא יודע מה לעשות, אני לא רוצה לקלקל את היחסים עם הרב על הרקע הזה. זה מצחיק אותי לגמרי. תופס אותי איזה חבר, מין מנהל בית חבד, רשת בתי חבד כאלה, אחד עסקן, אבל עסקן תמים, מהקהילה של נחלה וביתר עילית, לא משנה, מחובר לשתי הקהילות האלה. הוא אומר לי, תשמע, עזוב את השכל שלך ואת כל ההשגות שלך, אתה בא איתי יד ביד עכשיו פה ממול, בביתר, לסוכן את הנסיעות של הנש, אתה סותם את הפה שלך, אתה עושה מה שאומרים לך. הוא אומר לך, חיה, תקשיבי, יש פה עסק עם מישהו, הוא צריך להגיע עד ראש השנה, זה עוד שבועיים, הוא צריך להגיע. אין לו לא דרכון, לא ויזה, לא כלום. איך אנחנו פותרים לו את הבעיה? אז היא אומרת, מסתכלת אליי מכפגל לדרוש, אומרת, תקשיב, אתה עושה מה שאומרים לך, כן? אתה לא פותח את הפה שלך, אתה עושה מה שאומרים לך. עכשיו תתקשרו, תזמינו נהג הסעות, מונית כזה, ועכשיו אתה נוסע ככה, דבר ראשון, אתה נוסע לאלני המלכה בירושלים, לא אלני המלכה, איך זה נקרא? איפה שמשרד הפנים, שכל מה שהיה אז, שלום ציון, כן, אלני זה משהו אחר. שלום ציון, אתה הולך משרד הפנים, למטה יש פוטו, אתה מצטלם אצלו, אתה אומר להסעה שלא יברחה, כי אחרי שהיית שם, אתה נוסע לפתוח בקשה בקונסוליה האמריקאית, כן? והוא אומר לי, יש שם איזה מישהו מקורב לחב"ד, נדמה לי של הבן של הרב מאיר פרוש, נדמה לי שזה מי שהיום הוא ראש עיריית אלעד, נדמה לי, אני לא בטוח, אני לא מכיר אותו אישית, ואתה הולך ויש תור ענק במשרד הפנים, אתה מצטלם למטה, לא זוכר מאיפה לקחתי כסף לתמונה, 20-30 שקל, כנראה לקחתי איזה הלוואה, אני מקווה שהחזרתי עד היום, ועוקפים את כל התור, לוחשים כמה מילים, החבר הזה שמלווה אותי לוחש כמה מילים לאותו ישראל, פרוש, והוא לוקח אותי לאיזה מנהלת, מאחורי כל הדלפק, מאחורי כל התורות, הוא צריך להגיע לרבי תכלס, יש לו פחות משבועיים, את צריכה לדאוג שהוא יהיה שם בעוד שבועיים, ערב ראש שנה, שיהיה בסבל סבל. היא אומרת לי, טוב, תכתוב פה, תכתוב שם, תחתום כאן וכאן, תחזור מחר. למחרת היה לי דרכון, עכשיו עוד אותו נהג הסעות, שנעשה מזה כבר חבר שלי מרוב הנסיעות האלה, קונסוליה אמריקאית, שייך ג'רח, מה שנקרא, טק טק טק, אף פעם לא עברתי מעמד כזה, מעמד די מצמרר, איזה פקידה אמריקאית, לא יודע, מסתכלת עליך, מבט, כאילו אתה איזה עבריין, צריכים לחקור אותך, לגלות את תפונותיך, מסתכלת עליי, מסתכלת על הבן שלי, הייתי צריך להוציא שתי ויזות, כן? ולמחרת יש לי ויזה. תוך 12 יום, משהו שהוא לא במציאות שלי לגמרי, זוכרים, הכל התחיל מזה שהרב אמר לי, זאת העבודה ומזה תהיה פרנסה אליך, הרב אמר לי אליך. זה אמר לי את זה בפעם הבאה שבאתי אליו עם איזה דוח. אני גוזר לך, והוא אמר לי, אני לא מברך אותך, אני גוזר קשר לשאלה שלך, הרב לא חייב שתצליח. הרב אמר, אני גוזר עליך להצליח להרוויח, זה הפואנטה. ואחרי שהוא אומר לך, אני גוזר עליך להצליח להרוויח, אתה מפסיד את הכסף שלך, מפסיד את המכונית שלך, ואתה בא לעין ואפס ממש, תגורניש לגמרי, לא מבין מעין יבוא עזרי, ומעין, מעין סוף ברוך הוא, דווקא משם יבוא עזרי, ופתאום תוך 12 יום, מכלום דכלום, אתה עומד בפתח של 770. ושם יש איזה אחת מוכרת במחוזותינו, פעם היא הייתה מוכרת את מרקולתה בכניסה להתוועדויות, בת של רב השכונה, קראון עץ, היא אומרת,
אולי יש לך ספרים של הרב, אולי יש לך ספרים של, של גל עיניי, אמרתי לה, כן, אבל תשמעי, זה הכל במזומן, אני לא פה, זה לא בארץ, זה לא קונסגנציה, כאילו, נשים, ואחר כך תחזירי, והספר הוא קצת מקומט, לא יודע מה. היא אומרת, אין בעיה. היא אומרת, יש פה מזוודה, overweight, נכון? כאילו, המשקל שמותר לך להכניס. אז היה יותר, אחר כך צמצמו את זה. אז הייתי תופס אנשים, כל מיני תמימים, ואנשים שאני מכיר, ואנשים שאני לא מכיר, אתה לוקח את הקרטון הזה, אתה לוקח את הקרטון הזה, אתה רק מביא לי את זה אחרי הבידוק בשדה תעופה, בניו יורק, בקנדי בניו יורק. אני שם, אתה לא צריך לסחוב את זה אף מקום. המטוס סוחב, המסוע סוחב, ברגע שזה עבר, זה חוזר לאחריותי. בסדר. זה גם היום מאוד מפחדים מזה, אולי אתה מבריח סמים או משהו, כן? ועכשיו מה אני עושה עם הר של קופסאות, הר של ספרים? אז כשהיא אומרת לי דבר כזה, נותן לה מזוודה, אני אומר, שמי, כל התחולה פה זה 300 דולר, תביא לי עכשיו, יאללה, פחות מזוודה, סבבה. וככה, אני לא יודע אם היה פעם במציאות שמישהו נוסע, משלם את הכרטיס טיסה, את כל ההוצאות שיש לו שם, בהמשך זה גם היה טלפון צמוד ורכב סחור, איזה קדילק שחורה ככה, כדי שאני אתחרה בנשיא ארצות הברית. אני עם תורת המלך, נכון? הספרים של הרב זה ספרים של המלך, לא? אז למה נשיא ארצות הברית ייסע בקדילק שחורה ויעשה פוזה על כל העולם? ואני עם הספרים של גל עיניי, מה אני אסע? בסקודה ישנה, חבוטה, באיזה סובארו, לא יודע, סוסיטה, אני יודע מה? אני באתי לאמריקה, אני נוסע על קדילק, ושתהיה שחורה כמו של נשיא ארצות הברית. אפילו לא שחור בעיר. אובמה שחור, גם המכונית של הרב, מכונית הסטרד של הספרים, היא גם שחורה. ואני נוסע על ההייווייז בניו יורק, בדרך למנהטן, לניו ג'רסי, ביוטט קיסלב. קדילק שחורה, שומע שרב פעם, כאילו, שנרצח על ידי מחבלים, מזרחה לבתיים, בדרום מזרחה לבתיים, ואני ממש מרגיש שאני אף, כן? אז מי ארגזים משומשים עם בדים יד שנייה, נוסע עם דוכן מעוצב, עם קדילק שחורה, מוזיקה של חסיד ארץ ישראלי שמסר את הנפש של קידוש השם, כן? ואני נוסע ומגיע להיות את קיסלב באיזה מכללה, ושם דואג שבבר שמה, שנושק ללובי, פתוח ללובי, ישמיעו שם במערכת, אני נותן כמה זוזים לבר מנקושי, שישמיע ניגונים מכוונים בביצוע של ברודסקי, בווליום עדין, שזה לא יעצבן אף אחד, אבל האוזן לא תוכל להישאר בבישה, שזה יחלחל לנפש. ופתאום ניגשת אליי איזה פרופסורית גויה, לפי המראה שלה, אין שום חשד, הפנים שלה זה לא פנים יהודיות בכלל. והיא ברטט, מבקשת ממני שאני אתן לה דיסק הזה, של הניגונים האלה ששומעים שם מהבר, היא שמעה שזה משלי. אז אני אומר לה, תקחי, לא, אבל אין לי כסף, והתיק, הענק, לא. אני לא רוצה ככה, אמרתי לה, אין בעיה, תקחי, בהפסקה הבאה, אחרי שאת גמרת את ההרצאה, תביא, אני פה. כאילו, השליח חב"ד שם ארגן לי את הדוכן, אישור לעשות שם דוכן, כן, אתה לא יכול להיכנס למכללה כזאת, זה אוניברסיטה, זה משהו, זה אוניברסיטה, זה מכללה נחשבת בעולם, בתחום של מנהל עסקים, אז מי שלפר לגמרי עם קרטונים מקומטים, אתה מגיע למכללה העולמית למנהל עסקים, כן, שניגש אליך איזה גוי מטורקיה וגוי מהודו לקנות ספרים של הרב. כן, לא יהודים. גם יהודים. וגם לא יהודים. שזה ממש מקצה לקצה, ממש לא רוצה להגיד בירה עמיקתא, כי בכל מקום היה לי את הרוחניות של המדרגה הזאת, אבל קרה זה מבירה עמיקתא להיגררמה.
מהקצה לקצה באופן בלתי תואר. הפרופסורית הזאת רצה כמו איזה ילדה שרוצה לקנות בהפסקה איזה קרטיב, או איזה פסק זמן, רצה ללקט כמה דולרים להביא לי, כי היא חייבת את הניגונים האלה, כן? ערן, אני... יש עוד כמה דברים לספר, אבל הפסקה. אז רגע, אתה הזכרת עכשיו, הזכרת את הבן שלך, שגם הרב רצה שייסע יחד איתך לארצות הברית. עכשיו, הסיפור שלך בתוך כל התלמידים של הרב הוא סיפור משפחתי. יש תלמידים שמגיעים, אתה רואה אותם שנים, אבל אתה לא יודע מי הילדים שלהם, מי האנשים שלהם. אצלך זה תמיד ככה בתור איזושהי חמולה. כולנו מכירים את, את יוסף יצחק, את עונג חן, את... את... אז קודם כל, איך יוצא שבך זה הפך להיות סיפור משפחתי ולא רק שלך, ובפרט, איך אתה חי עם זה שאחד הילדים שלך הוא אסיר ציון? יושב ואבא צריך לחיות עם המחשבה הזאת שהילד שלי עצור? קודם כל, אתה צריך להיות אסיר תודה. לחיים, לחיים. חיים, לחיים. תראה, הבן הזה, לא נפליק בסיפוריו, אבל היה עוזר לי בעבודה הזאת שהיא לא פשוטה, זה לא רק למשטר רגיל מארץ, סוכות, כל התקופה הזאת של תשרי. וילד צעיר, עוד לפני בר מצווה, לסחוב חבילות ככה די כבדות, לי זה היה קשה. הייתי יותר בכושר מהיום, זה היה לי קשה. אדמה, בכל הפרטים הנדרשים, אבל ילד קטן, הוא צריך את ה... כפשוטו, אין פה במה להאריך. אז בין לבין, הוא ישן מתחת לשולחן, השולחן עם בד כזה שמשתפל מכל הצדדים, יוצר נעימות, יוצר חשיכה כזאת, ומגן מרוח, והוא ישן שם עד שאני באיזה 11 בלילה מקפל את הדוכן, כן? ו... תראה, חינוך זה הרבה דוגמה אישית, כן? זה דבר אחד. דבר שני, זה לא מזמן נפלה, שבוע שעבר, הזדמנתי לזה שטיבלך וביתר, מתי זה היה? בדיוק ערב חנוכה. ונפלה לי איזה חוברת, נקראת אור הגנוז, של איזה, לא יודע, חוגים כאלה מקובלים ספרדים, נקרא לזה. ושם היה איזה מאמר כזה של אחד מ... היה נחשב צדיק של פרדס כץ, על ידי הרב של איזה בית כנסת שם. הרב אסלן, אתה שמעת עליו עודד? לא הכרתי בחיים, לא שמעתי. שמעת על הרב אסלן? שמוכר לי, כן. מסופר שהרבי היה מתקשר שולח אליו אנשים. שהרב קניאבסקי שולח אליו אנשים לתיקון נשמות או לעידוד. הוא נוהג בפשטות, הוא כותב שם דברים, איזה נ... כותב שם משהו... תן לי, אני צריך להיזכר, לא משנה עכשיו, לא זוכר הכל בעל פה, הרעיון שהוא מביא שם באיזה סיפור שהוא מספר, איזה דרוש, שהוא מקשר את זה לפרשה, שאוי ואבוי, מי שמתגרש מהצדיק, להתגרש זה לא לעשות עליו מחלוקת, או כאילו, לא קשור אליו, כן, לעזוב אותו. וכנגד זה, מי שמתקשר לצדיק, אז הצדיק דואג לו בזה ובבא, וגם אחרי שהצדיק יודע אחרי 120, או כמו שהרב יצחק אוהב להגיד, אחרי 180, תמיד הוא דואג למקושרים.
וסיפורים ידועים, גם משנים קדמוניות. אז מה זה דואג? אני, אין לי איזה, שואלים אותי מה אתה עושה, ולא ידעתי מה להגיד, כי יש אנשים שאתה אומר להם, אני מפיץ ספרים, זה לא, לא רק שזה לא מדבר אליהם, הם מפרשים את זה בדרך של ביזוי, ואתה לא רוצה, לפני עיוור לא תיתן מכשול, אתה לא רוצה שהם ייקשלו על עצמם, אתה רוצה שהם יצאו עם איזה מסר, אתה לא יודע מה להגיד, אתה יודע ככה משפיל מבט שותק. יום אחד, אני אומר להם, אני התחלתי להגיד לאנשים, אחרי שגם הסתובבתי באמריקה וקניתי מושגים של העולם הגדול, אני אומר להם, אני? מה זאת אומרת? יש לי מכרות יהלומים ומניות בהייטק. הם מסתכלים עליי ככה, בוחנים אותי, אני לבוש בהתאם, ולא מבינים, כאילו, מה? מה התשובה הזאת? אבל אני אומר, בכזאת פסקנות, אז אני אומר, אתה פשוט לא מבין. כל ילד אצלי הוא יהלום, כן? ואני עוסק בהפצת הספרים, גל עיניי של הרב גינסבורג, שזה הייטק של התורה ושל פנימיות התורה גם יחד, כן? אז קודם כל אנשים, תעשית להם סדר במוח, הם חושבים שלהיות משהו בעולם, זה רק ביהלומים הגשמיים, ובהייטק של האלקטרוניקה החיצונית, made in China, או סמסונג קוריאה, או אני לא יודע מה, ואתה מביא אותם לחשוב, שבעולם הזה, כמו שאמר הרבי הרייץ, מופיע אני חושב גם ביום יום, העושר היהודי הוא לא בבתים ובנכסים ובממון, אלא בבנים ובני בנים הולכים בדרך התורה והמצוות, או בדרך השם, או משהו כזה. אז כשאתה מיישר את עולם המושגים שלך, אתה מיישר גם לזולת, וכנראה משהו מזה גם זה מחלחל לסביבה. כן, הילדים קולטים שהדבר הכי מעניין בחיים זה לא מה שמישהו אחר עוסק. כן? עוד מכיר את זה גם רבי אליעזר בנו ירום מודו, כן, שאנחנו נראינו תקופה ארוכה מקרבה אליו, עוד לפני שהתחתן, היה מגיע אלינו הרבה. אז כל מי שיחיה חיים אליהם, לא, יש לי את עבודת השם ויש לי את החיים, או יש לי את ההתקשרות לרב ויש לי את החיים, שכל המשפחה קולטת שיש פה איזה חוויה, עם איזה ערך, בטוח זה מדביק, ברמה כזאת, ברמה אחרת, זה אנחנו לא יודעים, זה הכל בהשגחה אלוקית, כן? בהשגחה פרטית. ויש עוד כמה פרטים להרחיב בזה, אבל זה לא הזמן. מה שרציתי רק לספר איזה נקודה אחת, שלא קשורה למים, קשורה לא רק למים הקרים, למים הקפואים, לקרח. נכון אומרים, מה אתה מוכר קרח לעוסקים עושים? איך אומרים את זה, עודד? רוצים להגיד למישהו שיש לו עסק ש... מה? אי אפשר למכור קרח לעוסקים עושים. כן! אז תראו, אני כל ש... אני... יש לי משפחה ביישוב מסוים בארץ, יש שם בית מלון, חב"ד, מארחים, כאילו מתארחים במלון הזה עם הרבה, מרבית הסמינרים והכנסים. ואני שומר על קשר עם כנס המחנכים ועידת המחנכים, זה נקרא, ומגיע למלון הזה, מלון ניר עציון, בקרמל. ומציג שם על המחנכים את הספרים ודיבורים והניגונים וכל זה, אבל גם עושה עבודה עם הצוות של המלון, עם הפועלים, עם המלצרים, עם הברמן, עם השומרים, וגם עם תושבי המושב הזה. אז יש לי איזה חבר, שאשתו עם סיפור מאוד מיוחד, אמרתי פעם לעודד, אני חושב, יש שם, זה יכול לתפוס לך אצלך, בין שתיים לשלושה סיפורים. האישה שמה, האמא שלה אומנית, מיישוב כפר האומנים מנוד, ואמא שלה, יום בהיר אחד,
מתגיירת עם שתי הבנות שלה. היא הייתה לא יהודיה, עד שלא איך הגיעה לארץ, ומי היה בעלה, והסיפור עליה, הוא גם סיפור גבורה יהודי, בקום המדינה, כן? אדם כזה מלאך בצי האמריקאי, שנגמר עם נחמת העולם, והאונייה האמריקאית של הצי, שהוא משרת בה, מגיעה לחופי הארץ, לנמל חיפה, ואומרים להם שבעצם לבחירה שלהם יכולים להיות משוחררים מהצבא כבר. והוא, כל הקשר שלו ליהדות, שהוא יודע שהוא יהודי, מעבר לזה כלום. והוא קופץ מהאונייה, שוחה לחוף, וזהו, גמרנו, ישראלי. והוא מתחתן עם הגויה הזאת, שוויץ אני חושב, והוא כבר לא בעולם הזה, ובאיזשהו שלב האישה מתגיירת עם שתי בנותיה, ובאיזשהו שלב עוזבת את הארץ, ומגיעה לאלסקה. באלסקה, מה עושה יהודי שרוצה לשמור על יהדותו באלסקה? בית חב"ד. מה עושה האומנית בבית חב"ד? מעצב את האירועים של בית חב"ד. והבת שלה, שאשתו של החבר הזה, נוסעת לבקר את האמא. אמרתי, יש פה ספר, רוחניות לגויים, כבר הזכרת אותו, עודד, קבלה and Meditation for the Nations, קבלה ורוחניות לגויים, בתרגום ככה פחות או יותר. אמרתי, זה ספר חובה שיש שם. קחו את זה, שימו את זה שם בשביל האסקימוסים. ואז אמרתי, אני, אי אפשר למכור קרח לאסקימוסים, אבל אני מכרתי קרח לאסקימוסים. קרח, כמובן, קרח של ספרים, כן? אז היה לי פה איזו רשימה, אבל לא חשוב. באמת נקודה, בסוף, אפשר להסתכל עליי בתור, שלא ישמע, לא באתי להגדיל בשבחי, וגם בטח לא להספיד אותי, בכל מיני סיפורים. אפשר להסתכל, וואלה, יש פה אור של מופתים, ישבנו בלילה האחרון של חנוכה, והדלקנו הרבה נרות של הרבה אור של סיפורים וגילוי השגחה פרטית, וזה רק מקצת שמני קצת, ואפשר להגיד שיש פה משהו שכל אחד יכול לקחת ממנו. ובסוף תהיה השאלה מה עושים בעצם. כי הסיפורים, וכל המופתים מזומנים לכל אחד, רק אנחנו צריכים לפקוח את העיניים ולראות. כל השנה מלא ניסים, רק חנוכה פוקח את הנפש החנוכה שלנו, ומאפשר לנו לראות את האינסופיות שבאורות הקטנים. אז זה כללית, אבל בהקשר של הרב, אנחנו צריכים לראות שלכל אחד יש אינסוף הזדמנויות להפיץ את תורת הרב, והכלי לזה לספר, פעם הסביר לי איזה מישהו, הסביר לי מישהו שבא מעולם העסקים כן? אמר לי, תראה, אני לא יודע כמה אני אלמד בספר, וכמה אני אלמד, כמה אני אבין, כמה שאני אבין, כמה שאני אפנים, וגם שאני אתמיד בזה, ועוד אני אשפיע לסביבה. אבל הספר הוא בעצם מסמל עבורי מפגש של חסיד עם צדיק. כן? אמר לי את זה, זה איש הייטק מאוד מצליח, ואמר לי את זה עוד מישהו שהוא היה מערך שיעורים של הרב בשיקגו, איש עסקים בתחום ההשקעות והמניות, מה שנקרא, בתי השקעות. כשיושב יהודי שטבול בחיים האפרוריים היומיומיים של העולם הזה, הוא רואה על המדף ספר, והספר הזה מזכיר לו את החוויה של המפגש, את חלון ההצצה לאפשרות של לראות האור אין סוף בתוך העולם הזה. וכולי ואולי שהוא גם יוריד את הספר ויסתכל שם באיזו שורה, בעזרת השם זה גם תלוי בנו, גם איך אומרים, בשגחה פרטית, אבל גם תלוי בנו. האם מכרתי ספר, לקחתי את ה-50 שקל שלי, חילקתי את זה עם גל עיניי, או שאני בעצם מעין משפיע,
ואני שומר איתו על קשר. מנסה לפחות, זה רשום אצלי. אני מנסה, היום יש לנו אפשרות קלה דרך הטלפון החכם, לשמור על קשר באופן מאוד מאוד זמין וקל יחסית. מעבר לזה, שהיה כדאי לחשוב גם איך לשכלל טכנית את כל מערכת ההפצה, את כל האפשרויות, בין אם זה במוסד המאורגן ובין אם זה בתלמידים הפרטיים בכל מקום ואתר. יש לי עוד כמה דברים לספר, אבל... אולי אנחנו... אני רבי עודד, אני רוצה רק לתת בתמצות, כי אין לנו זמן כל כך להרחיב, אבל איזשהו מופת קטן שמסמל קצת את העבודה של רן שחר, איך מייצרים יש מאין. מתחילים מאיזה קרטונים, סמרטוטים, ומגיעים עד מכוניות צרד. אז קודם כל זה התחבר לי דרך איזושהי גימטריה. הרי כל הסיפור של רן שחר זה סיפור של אמונה עצומה. להתחיל שום דבר, אתה לא יודע איך מוכרים, איך עושים, אבל הייתה שם איזו אמונה. עכשיו, שאתה לוקח את המילה ערן, ואתה מוסיף את המילה אמונה, אז יוצא 422. זה גימטריה של רועי צוען, רועי צוען. ערן שחר, בפעם הראשונה, שהוא יתקן אותי בפרטים, בפעם הראשונה, אחת הפעמים הראשונות, שהוא לקח את הצוען שלו, לראות ככה בשטח, אז אחת הכבשים שם התקשתה בלידה, ומה הוא יודע, איך הוא יודע? לילד, אין לו שום ניסיון. אבל תחת גשם סוחף, תחת גשם זלפות, הצליח לילד אותה, לקח את הטלה הקטן הזה, הכניס אותו מתחת לחולצה, והביא אותו בשלום הביתה. זה מראה שאם יש לך את האמונה, אז הפרטים והניסיון לא תמיד כאלה חשובים, אתה יכול לייצר מציאות משום דבר. אז אני מקווה שהפרטים האלה נכונים, ערן? לא מתחת לחולצה, אני נשארתי עם חולצה, עטפתי את הגדי במעיל. אבל גם איזה חברים, בואו לא נחיף את הסיפור הזה, זה באמת לא העניין, כי זה הטרום של הטרום. אני אספר, ברשותכם, שני דברים קצרים שקשורים גם לרב וגם לעומת זה של הרב. אם אתם רוצים, שני סיפורים מופתיים קטנטנים ביותר. אפשר עודד? מה אתה אומר? קדימה. או שיש לך איזו שאלה לוחצת על הפרק. לא, ממש כאילו על קצה המזלג. על קצה המזלג. כן. על קצה המזלג. סיפור אחד שאני מקווה שהוא עובר מסך, זה... סיפור אמיתי לגמרי, גם זה נשמע לא מהעולם הזה. יצאתי למראה לפני שהתעסקתי עם הספרים, כמה שנים קודם, איזה 5 שנים קודם אפשר להגיד, כמעט 6 שנים, באושן הרבה. ואני יושב על הצוק שבמערב בתיים, לפני שהיה בתיים ב', מערב, או איך שלא נקרא לזה, ואני יושב ככה ומתפלל תפילה שהיא אופיינית לאושן הרבה. חיתום מדהים. לא בדיוק אתה חווה שאתה במצב מזהיר במיוחד. ופתאום תוך כדי הרהורים ותפילות, אני רואה לכיוון צפון מערב, שזה האזור של כפר חב"ד. אני רואה פתאום, לנגד עיניי, אשכרה, אני אומר לכם, זה מדויק. אתה יודע, סיפרתי את זה לארז דורון, היה שכן שלי באותה תקופה קצרה בבתיים. אתה מכיר אותו, עודד, לא? כן, בוודאי. ברור, כן. ארז התייחס לזה מאוד ברצינות. גזר לי מזה קופון שאני צריך לנסוע לאומן, אבל בסדר, עבדתי בזה בשלום. אני רואה עמוד שעולה, ותופס את תשומת ליבי, ואני פתאום אומר, אתה מסתכל על זה בשוויון נפש, בית נשרף שם באזור רמלה, לוד, מבואות תל אביב. זה צריך עכשיו להתפלל דחוף על הצלת נפשות, אין עליי טלפון, עד שאני ארוץ להתקשר, יש שם מספיק אנשים שהם יתקשרו למחבש.
ואז פתאום, איך שאני מתמקד בזה, פתאום עוברת לי איזה במחשבה בהבזק, חביבי, זה לא בית נשרף, זה עמוד, זה הסנה בוטו של הרב גינזבורג, שוקח חזרה, נעלם, כאילו מד שבא. יש סיפור כזה, על, מופיע ב, גם באור ישראל, על הבעל שם טוב, נדמה לי רבי מאיר מקולומי, מישהו שהבעל שם טוב לפני ההתגלות שלו, חי שם באיזה בקתה, בקצה החצר שלו, אתה זוכר את הסיפור הזה? שהיית אומרת לבעלה, יש שריפה, יש לנו שם מחסן עצים, יש שריפה שם. ואז הם נגרשים לחבות, ורואים שזה לא שריפה, זה אור, זה אש עולה מהבקתה שהם הזכירו לבעל שם טוב. אתה מכיר את הסיפור? כן, כן. טוב. אז עכשיו חלק ב' זה מנגד, אתה מסתובב, אתה מגיע לישיבות, ויש שם... לא כולם זורמים איתך. נגיד, התלמידים מאוד מסתקרנים, אבל לא כל ישיבה, ראש הישיבה, אוהב, בלשון המתה. תשמע, זה הרב גינזבורג, הוא לא ציוני, הוא לא ממלכתי, מה זה, קבולה, כל מיני דברים, כל מיני קושיות. הקיצוני הזה, אני יודע, כל מיני... היה איזה רב, שהוא רב גאון, אני מכיר אותו, לימים הוא אפילו נעשה מקושר באיזה צד למשפחה, באמת רב גאון, אבל בעיקר חכם בעיני עצמו, על מקוב בשמו. ובכל פעם שהיה פוגש אותי, היה לו צרור פנינים, במרכאות, להגיד על הרב ועל מי שקשור לרב. תמיד היה לו מה להגיד, כי הוא מאוד חכם. ואני, השם עשה לי נס שאני לא יענה לו, אני לא אתווכח איתו אפילו. וזה קושי. אתה שומע דברים נגד הרב שהוא כמו אבא שלך. ושתקתי. יום אחד, אני נמצא שם ביישוב הזה, שהישיבה שוכנת באיזה יישוב, וכרגיל, אני מגיע לאיזה מנחה מאירים, לא יודע מה, זה תפילה, יש לי תיק הפצה, חוץ מדוכן גדול, תיק הפצה מאורגן בפנים, רק תפתח, הכל נמצא, כולל קופת צדקה אם צריך, או איזה דפי הפצה, דפי פרסום, משהו. אז היה לי, אז לא היה כל כך נפוץ דיסקים, היה עוד קלטות, קלטת תווים פנימיים, זה גם קשור, זה דורון טויסטר ניהל את ההפקה של זה. זה... יצא דיסק מגוני חן, אז אחרי זה יצא תווים פנימיים. מי שמכיר את הדיסק. ובסוף מהערב, ניגש אל אותו ראש ישיבה, ואומר לי, כמה זה עולה? אני אומר לו, לא יודע, שהוא סכום מצחיק, כמה זה כבר היה עולה? קלטת, קסטה. טוב, הוא מוציא כסף, שלם לוקח. עכשיו אני לא ידעתי איך להתייחס לזה. האם הוא חושב שהוא עושה לי צדקה בהבלה? הוא אומר, לאדם הזה שאני מכיר אותו הרבה שנים, בעל משפחה, רוכל פה באיזה קלטות, עם ניגונים לא מוכרים, לא נעים לי לזרוק לו צדקה, הוא בטח צריך יותר, אז אני אקח מנוקלת את ניתן לו הרגשה טובה. או שהוא חשב לעצמו, חשבתי זה מצד ההכנעה, מצד ההבדלה, אמרתי, אולי הוא חשב לעצמו, ניגונים בני מילים, מה כבר זה יכול להשפיע עליי? זה לא תורות שנוגדות את השקפתי. ניגונים בלי מילים, זה משהו ניטרלי. כן? אני לא יודע באמת מה הוא חשב. אני יודע, אני אומר לכם, זה באחריות. מאותו יום, עד היום הזה, וחלפו מאז כמה שנים טובות, בחיים לא שמעתי ממנו יותר מילה לא טובה על הרב. בחיים לא. ועוד פעם אחת, הוא היה באיזה כנס שהוא שמע שם את ישראל אריאל ידידנו, את הרב ישראל אריאל, אז הוא ראה שאני מוכר רוחו של משיח, שזה ספר בעריכה של ישראל, אמר חכה שאני שמור לי את זה, עד שאני ארוץ להביא כסף מהבית, ואני רוצה את הספר הזה. זה בגלל שישראל אריאל חתום על הספר. זה כבר היה התפתחות, שי. בחיים, מאז שהוא לקח תווים פנימיים, ואני לא יודע מה הייתה הכוונה שלו, ומעולם לא שאלתי אותו, אף שאני יכול לשאול. מאז לא שמעת אף מילה
חס ושלום, לא טובה על הרב. תראו מה שמיגון עשה לו, או אפילו אם אני אפרש את זה לגריאותה, שהוא רק חשב שהוא עושה בזה צדקה, אז מה צדקה עשתה לו? כן? זה נראה לי מופת יותר מקדילק שחורה על ה-iOS של מנהט. יופי, ערן. ערן, לחיים, לחיים. אולי איזה שני משפטי סיכוף שאני אגיד. שמענו פה ממש רוב לתוהו, בכלים דבוהו. בוהו במובן הטוב. בוהו במובן הטוב. כמו שיש לי ספר כזה, תוהו ובוהו. הבוהו הזה זה בוהו. ממש מלא סיפורים רצופי השגחה. אני בכלל אמרתי לרב משה, אנחנו מקציבים 45 דקות לפינה הזאת. ובמקרה שאדם יש לו נביאת מוחין, כמו למשל רבי דוד חבושה, רב עודד קיטוב, גם כן רב אמרם, נתנו להם עוד חצי שעה, כמו הערכה, אתה יודע. עברנו גם את זה. רגע, אז אתה רוצה עוד כמה פנדלים, עודד? עודד. זהו, אנחנו עברנו גם את הפנדלים. תדע לך, רבי עודד, של ערן שפקש, אפילו סיפורים על האבא של הרב. אז עד זה אנחנו נשמור על הפעם הבאה, אחד הסיפורים. נשמור את זה לפעם הבאה, כן, נראה לי שפה... כן, לא, לא ניכנס לזה, אבל אני אומר, אחד הסיפורים שהכי הרשימו אותי, ששמעתי מערן שחר, היה דווקא קשור לאבא של הרב, בהזדמנות, נשאיר את האנשים קצת במתח, וערן יקנס את הסיפור הזה. יש מצב לגמרי לעשות התוועדויות חוזרות עם עוד חבר'ה, ואנחנו עכשיו יש לנו זאת חנוכה, זמן של ניסי ניסים, לא רק ניסים, והבאנו באמת את היהודי שהכי מתאים אצלנו לעניין של ניסי ניסים, ומה נאמר ומה נדבר בעזרת השם. עוד מילה אחת, הרב. רואים שהרב, ממש חוט השני לאורך כל הסיפורים, העניין שלו זה עובד, עם מה שיש, וזהו. הוא לא מסתכל ולא מסתכל לשום כיוון. ממש כמו אותם בסיפורי מעשיות. עובד עם מה שיש, ובסוף הכי מצליח לו. פשוט לעבוד עם מה שיש. אני זוכר את הרב לאורך שנים עם ידון, והקלטות האלה, והדוכנים הקטנים, ופה ושם, וזה התפתח עם ערן שחר, ואייל עיני, שגם אותו אנחנו חייבים להזמין. ועד היום שאת יודע, בעידן המודרני, ועם השם של הרב שכבר התפשט, אנחנו עושים את זה קצת אחרת, אבל הסיפורים האלה הכי עיקרים, בעזרת השם, זה סיפורי החסידות הקלאסיים. אז יאללה, לחיים, חבר'ה. אז עודד, המייסר העיקר, כי אפשר להתפעל מהסיפורים, ולהגיד, וואלה, ערן שחר, הסיפורים שלו, אנחנו חיים במצרים, יחסית. כל אחד הלכת לבית כנסת, הלכת לקניון, הלכת ל... לא משנה לאן הלכת. היום יש לנו שלל כלים, אין סוף כלים, כן? הגל היומי, שלח לרשימת אנשי קשב שלך. אל תעשה חשבון, מעניין. אני יודע, מישהו יגיד לי אתה והגל עיניי שלך, לא יודע מה, אתה חופר, לא היה כל מיני ביטויים. אתה הולך לזה בית כנסת, שמחה בתיק תפילים, בתיק תלית, איזה משהו קטן, פתח, שיהיה לי אתך, אפילו אל תגיד, אל תוציא אף מילה מהפה. אם אתה יכול גם לדבר, תדבר, תגיד, הנה, יש פה, כמו שאמרם, רבי אמרם, שבוע שעבר, אמר, אני מראה לאנשים, הנה, פה, העמוד הזה והזה, זה בשבילך, כן? או זה אתה חייב. אז כל אחד, כמו שאומרים, כל חסיד, שליח, וכל שליח הוא משפיע, וזה לא משנה אם גמרת פקולטה לשליחויות, אם צח מכיר בך, או שממש לא, איך אומרים, אתה... לא משנה מי אתה ומה אתה, אל תעשה בכלל שום חשבון, כמו שאמרת, תעבוד עם מה שיש, תראה, להפיץ את העניין הזה, כל אחד לפום שיעור הדילי, שייקח, יצא מהדילי שלו, לפום שיעור הדילי, יצא מהדילי שלו, להשתמש בכלים, יש לנו פה את אימרי שמייצר לנו כלים, את אלעזר איגר שעושה את העבודה שלו, מייצר לנו כלים, כן?
לסדר את כל המערכת, ETL וכל אורחי הספרים, זה כלים יותר כבדים, כל אחד ונסיבותיו, זהו, זה מה שצריך. בעזרת השם, בעזרת השם שנזכה להיות שליחים נאמנים ונזרום עם ההשגחה הפרטית לאורך כל הדרך אל הבנק, בעזרת השם, נצחק כל הדרך, כל הדרך אל הבנק, בעזרת השם. אנחנו שוחקים יהלומים, תפקיד שלנו זה לשחוק את היהלומים ולעשות מהם אבקה, פה טיפה ושם נכון. טיפה, בסוף זה יגיע, כן. בעזרת השם. יאללה, לחיים לחיים חבר'ה. לחיים לחיים.